בוויקי בעצם שום דבר לא נעלם. כל פעם שאתם עושים שינוי בדף, בעצם נוצרת גרסה חדשה, אבל הגרסה הקודמת עדיין נשמרת. בשביל לראות את כל הגרסאות של דף מסוים, נגיד של ארגז החול, פשוט צריך ללחוץ על היסטוריית הדף. מה שמקבלים פה זה רשימה של כל הגרסאות, לפי תאריכים. אז זה השעה המטורפת שאני עובד כרגע. 1:15, ערכתי אותו פעם אחרונה. אורי. וכאן עוד הרבה גרסאות אחרונות, אחרות, שבעצם את כולם אני ערכתי, אבל זה יכול להיות הרבה אנשים אחרים. בואו נסתכל לפי תאריכים. אז זה היה בשני באוקטובר. ראשון באוקטובר, וזה ב-11 בספטמבר. אז זה בעצם העריכה הראשונה שעשיתי היום. אני יכול לראות בדיוק מה אני עשיתי היום, אז אני אשווה בין הגרסה הזאת של 28 בספטמבר והגרסה של אתמול בלילה בעצם. אני אשווה אותם, ואני מבקש השוואת הגרסאות שנבחרו. ואני רואה שמה שעשיתי אז, זה הוספתי פה תמונה. בוא נראה את כל העבודה שעשינו היום. העבודה שעשינו היום זאת הגרסה הנוכחית שלנו. אנחנו התחלנו לעבוד על זה, כנראה פה ב... עכשיו בשני לאוקטובר. בוא נשווה עכשיו את הגרסאות. בטח יהיה שינוי יותר גדול. אז אני בחרתי דווקא את הגרסה הראשונה שלנו לעומת הגרסה השנייה שעשינו היום. אז זה פשוט, זה טקסט פשוט הפך ל... זה מה שעשינו כשהפכנו את זה למודגש ולנטוי, ואחרי זה הוספנו עוד ארגז חול. הרבה דברים עשינו היום, כל זה נוסף היום. אז אתם רואים שאני משווה את הגרסה הקודמת לגרסה הנוכחית, בדיוק מה קרה. כלומר, אין שום סודות והכל גלוי לכולם. כולם רואים מה, שכולם עושים, והכל ניתן לשחזור, ככה שלא צריך כל כך לפחד. כל נזק שעושים, אפשר אחר כך לתקן אותו בקלות. זה מאפשר עבודה הרבה יותר חופשית.